שלום לכם חברים, אנחנו בערוץ טוב ונמצא איתנו ירון אלקלעי, מזרחן ואיש מודיעין לשעבר, ובכל פעם שאני שואל אותו, תגיד לי מה זה, הוא אומר בדיוק מה עשית, ספר, הוא לא מוכן לספר. אבל הוא איש מודיעין לשעבר, מזרחן, זה לכל החיים, ואנחנו נבין איתו כמה דברים מרתקים ביותר, הוא גם המציא מושג חשוב מאוד שקשור לאסלאם של ימינו, ודברים מפתיעים ביותר בפיו, ולפני כל דבר אחר, סרטון אחד בבקשה, אבל נצפה. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אז זהו, אנחנו קוראים לכם לתמוך בנו. איך? מתחת לנגן, קישור, תיכנסו, תלחצו ותתמכו בנו. אנחנו נודה לכם על כך. שוב נמצא איתנו ירון אלקלעי, מזרחן ואיש מודיעין לשעבר. אני רק, פה כתבו לי לשעבר, אני הייתי מוחק את זה. הנה אתה מחייך, אתה יודע למה, איש מודיעין זה כל החיים נראה לי ככה. טוב, בסדר, וגם מזרחן לכל החיים. שמע, אתה המצאת מושג חדש. אם אני אציג את המושג לא נכון, תקנני נא, אם לא נרוץ הלאה. הג'יהאד הלבן. אבל שוב מה קראת לו לבן? כי סעודיה ביצעה שינוי גדול בעברה, בעבר היא תמכה בתנועות טרור, אל-קאידה, כסף, משפחת בן לאדן, כל זה, הכל היה עבודה סעודית, מתחת לשולחן, מעל לשולחן, בים, באוויר, ביבשה, היום נגמר. יחד עם זאת, צריך לומר שסעודיה ממשיכה להיות ג'יהאדיסטית, אבל בדרך אחרת, בלי דם, אבל היא שואפת אלי ג'יהאד, שינוי הדת, כיבוש הדת, ואם אני אמרתי דברים לא נכונים, ולפי הביטות פניך אמרתי, אז תקנני. כן, אז בעצם הפרויקט שאני מכנה, הפרויקט של הג'יהאד הלבן, היה משותף בעיקר לשתי מדינות עיקריות, סעודיה וקטר. באיזשהו שלב סעודיה משכה את ידה מזה, בעקבות שינויים פוליטיים פנימיים, תכף נעמוד עליהם. לא רק זה, גם בעקבות 7-11. גם בעקבות 7-11, היא קיבלה מכה, זאת אומרת, כולם האשימו אותה בזה. האשימו אותה בעניין הזה, באחת מפעולות הטרור הגדולות בעולם. האשימו אותה בעניין הזה, והיא בעצם נסוגה. היא גם בעצם שינויים שהיו בתוך סעודיה, הביאו אותה לנקוט במדיניות חדשה, מדיניות יותר נפתחת לכיוון המערב, או מנסה, למרות שהיא לא כך זוכה לתשובה מהמערב, בעיקר מארצות הברית, כן. אבל היא החליטה ללכת לדרך חדשה, ובעצם מי שנשאר לבד בתחום הזה של הג'יהאד הלבן היום זאת קטר. היא בעצם לא משכה את ידה, לא מאגודות הצדקה, אלפי אגודות צדקה. אגודות הצדקה זה הצינור, הצינורות, דרך הצינורות האלה מוזרם הכסף לכל הפעילות בכל העולם, זה לא רק באירופה, אנחנו נדגיש את אירופה בגלל ההתפתחויות הפוליטיות הפנימיות באירופה, אבל זהו צינור הכסף שמוזרם. ולזה אתה קורא לבן, כי זה לא טרור ולא אלים, אבל זה אלים אינטלקטואלי, וכפי שאנחנו יודעים, האסלאם בסוף. תראה, אני תופס את זה אלים, אבל זה בלי דם. כי כשאתה לוקח היום והופך מדינה שהיו בה 2-3% של מוסלמים שהתגוררו בה לפני 25 שנה, והיום יש בה 6.5% או 8%, אז זאת מלחמה. משום שזאת מלחמה בצורה אחרת. אתה מיישב תושבים מתוך מטרה דתית פוליטית על אדמה שאיננה שלך. שמע, לפני הרבה שנים, באיזושהי בימה שעמדתי בראשה באוניברסיטה הפתוחה, איש האוניברסיטה הפתוחה, שהוא היום
אולי הוא היום גדול המומחים לענייני צרפת, הפרופסור דניס שרביט, רב התקוטטתי על בימה, אני לא שוכח את זה, כשאני אמרתי לו שהאסלאם באירופה עד לפני 15-17 שנים, עם הפנים לכיבוש אירופה, ושהיא הפכה כבר להיות אז בעיה בצרפת. פיזית ראיתי את זה. הוא אמר לי, עזוב, 4% זה לא משנה. הוא היום אגב מודה שאכן זה הפכה להיות בעיה קשה, כולל בעיה פוליטית, כולל הכוח בבחירות, משמע. ואני פה גם בעקבות הפרופסור שביט, הבן, שהוא מנבא כבר הרבה שנים את כיבוש אירופה. קח את הדברים בלכיתם. כן, אני כבר מתעסק עם זה גם בעיסוקיי הקודמים, פחות או יותר מאמצע שנות ה-80 מכיר בדבר הזה. יצאתי החוצה עם זה אחרי 9/11 בסדרות של הרצאות שנתתי בעיקר לקהילה האוונגלית בארצות הברית, לשגרירות הנוצרית בירושלים, הרבה מאוד קבוצות שהגיעו מטעמה עלו לרגל לארץ, נתתי את ההרצאות האלה. מ-2002. ומה אתה רואה? אני רואה את התהליך, זה תהליך כל כך ברור, זה תהליך כל כך שקוף. כי אתה רואה שבן אדם עם משפחה, בוא ניקח ממצרים, שבאים אליה המנהיגים הדתיים ואומרים לה, תשמע, אתם פה חיים ברמת חיים כזאת, בוא תעבור לנורווגיה. נורווגיה לא טוב, שוודיה. בוא נעבור לשוודיה, יהיה לך מכולת בשוודיה, כמו שיש לך מכולת פה, תרוויח הכל, אנחנו ניתן לך חסות, תקבל דיור, הילדים שלך יטופלו במסגרות חינוך, במסגרות של אחר הצהריים, אנשים תקבל לחינוך, כל שפה. כל הגודיס האפשרי. נכון, והכל עובר דרך הצינורות האלה הכספיים. הם רכשו נדלנים ברמות בלתי נתפסות, בכל רחבי העולם. ולמה אתה לא מזכיר את הכמות האדירה של מסגדים שהקימו בכל רחבי רגע, נגיע לזה, זה בכלל תופעה. כי בהתחלה הם לא בנו מסגדים. הם נכנסו לדירות וכאלה. הם נכנסו לדירות ועשו את זה בדברים, כי הם לא רצו למשוך תשומת לב, לא רצו למשוך, לא ראו בזה סכנה לקיומם. פחדו. כי ככה אתה חושש, כשאתה עושה פעולת קומנדו, אתה חושש. אתה לוקח נקודות ביטחון. והיום אנחנו כבר לא מדברים על מסגדים, אנחנו מדברים על עשרות אלפי מסגדים בעולם. טוב, שמע, עדיין רבים מתמימי הדרך אומרים, כיבוש אירופה, על מה אתה מדבר? אני מכיר את כיבושי אירופה של האסלאם, בשני מחזורים גדולים היו עוד ניסיונות קטנים, אבל פעמיים חלקים נרחבים מאוד של אירופה, כולל ספרד, שהייתה, המשיכה להיות ספרד היהודית, אגב גם מוסלמית, נכבשה אירופה בידי האסלאם. והם לא שוכחים את החלום הזה, ודוחפים בעצם את הכוחות לתוך אירופה. אני מניח שלזה התכוונת, גם, נכון? כן. יפה. משני כיוונים, כמו שאתה אומר, הכיוון אחד של האימפריה העות'מאנית, שהייתה לה תקופת תור זהב בצד המזרחי של אירופה, הדרום-מזרחי של אירופה, עד שערי וינה, עד גבול רומניה, וניקח והבלקן כולו. והבלקן כולו, עד הים התיכון כמובן. ברור. לא עד, גם הים התיכון ומזרח התיכון, לא פה, שארץ ישראל גם. נכון, גם. אבל בצד השני, האנדלוסיה, שזאת בבת עינם של המוסלמים. היום שוב. גם היום. להחזיר עטרה ליושנה, חד וחלק. זה הבסיס הראשון שהם רוצים לתת, לתקוע בו יתד. נניח שהיינו עוצרים פה את הדיון, הייתי אומר, אתם גבירותיי ורבותיי, חברים יקרים, כל מי שמכחיש באוזניכם, לא, הם לא יכבשו, יש להם מסורת של כיבוש אירופה, בכלל באסלאם יש מסורת, תוך 100 שנים הוקמה אימפריה משוגעת לגמרי ענקית שלא הייתה כמותה בטווח זמן כזה, והם חולמים לכבוש מחדש את אירופה, ככה לא פחות מזה. הם רואים בזה הפסד גדול. כאילו, אנחנו מתייחסים לגירוש יהודי ספרד ב-1492 כאל גירוש. הם רואים, כי זה היה גם גירוש של מוסלמים ב-1492, הם רואים בזה השפלה, פגיעה בכבוד שלהם. את הכבוד הזה צריך להחזיר. זה יותר, אני ברשותך, אני לא איש אסלאם, בסדר, אתה כן, ואתה מכל הכיוונים, מהשטח, מלמעלה, מהקתדרה, אבל אני רוצה לטעון שזה לא רק העניין של הכבוד. כן, יש את הבעיה של תסביך הכבוד בעולם המוסלמי, דת כל כך נפלאה וכל כך ירודה ברוב עמיה, בוודאי העמים הערביים. אני יודע, זה סוגיית הכבוד. אבל יש כאן גם סוגיה תיאולוגית עמוקה ביותר. כן,
תראה, יש שתי מצוות שהן מחוץ לקוראן. הג'יהאד ויישוב כל אדמת העולם, שזאת מצווה שבעצם זה מה שהם עושים היום. עניינה כיבוש העולם. אתה תקרא לזה כיבוש. אני משתמש בג'יהאד לבן, במילה מתונה. להשתלט על כל אדמת, להכיל את האסלאם על אדמת העולם, שכן, הוא הדת המונותאיסטית האחרונה שירדה לעולם, מתוך כך הנכונה. שלכן היא הדת הצודקת. ולכן הנכונה, כן? ולכן עליה לחול על כל אדמת העולם. מה עם האנשים? אנשים יש שני פתרונות. אחד, פתרון אחד, אם הם ישלמו את מס הגולגולת לשליט המוסלמי, בכך הם יכירו בריבונותו. וזה מקובל. וכתוצאה מזה הם יוכלו להמשיך את הפולחן הדתי שלהם. אנחנו מדברים על הדתות המונותאיסטיות, היהדות והנצרות. ללא הפרעה, תכירו בריבונות של הריבון המוסלמי על האדמה, שאתם יושבים בה, ותשלמו את המס והכל בסדר. צד השני, אלה אנשים שאינם מונותאיסטים, פוליטאיסטים, בודהיסטים, כל מיני דתות כאלה ואחרות, דינם אחד, מוות. אוקיי, בסדר. כן, אתה יודע, פגאנים. הפגאנים. טוב, הבודהיזם זה לא דת. זה בדיוק ככה. אני כמעט התחלתי להתעסק, אמרתי, עזוב את זה, אבל השינטו זה כן דת. זהו, נגיד השינטו זה דת, זו דת. אתה יודע שכלפי הבודהיזם, גם היהדות סובלנית. היהדות הרצינית, תלמידי החכמים יודעים שזה לא דת. בוא נמשיך. יש לך בודה? כן. טוב. ואני רוצה להגיד לך שיהודי חרדי יכול להיות בודהיסט. נכון, אני הערתי את זה, אבל אתה יודע. אבל בוא נחזור לעניין הזה, איפה היינו. הבודהיסטים דינם אחד, או בעצם הפגאנים דינם אחד, והוא מוות, מעצם היותם משתפים. אני רוצה פה לבדוק בתחנה זו, אני רוצה לבדוק משהו בעניין היהודי. רק לאחרונה פתח איזה ויכוח בין אנשים. האם נכון שהאסלאם, ואני רוצה שהיהודים יבינו את זה, או יכירו את זה, האסלאם מכיר ביהדות הקלאסית, אלא שהוא טוען, כלומר, זו הייתה דת אמת גם על פי פירוש האסלאם, אלא שהטענה הגדולה שהיהודים סילפו את התורה. כן, האסלאם לקח הרבה מהיהדות, זה מופיע בקוראן. זה אנחנו יודעים. סילפו את התורה. נכון שזה מה שהם טוענים? אוקיי. כן. בסדר. אני רוצה לעבור עכשיו לאירופה, ואני רוצה להתייחס לצרפת של היום. היום יום הבחירות, וקיבלתי נתון דקה לפני תחילת השיחה בינינו. אנחנו משוחחים ביום א' השבוע, יום הבחירות בצרפת. עד לרגע זה, הבחירות, האחוז שמה הוא 25%, גם עלייה... 8% מהבחירות הקודמות ב-2022. פיצוצית. הרבה יותר בדיוק מאשר ב-22, זה שנים בודדות, וכנראה שזו התגובה הימינית לעניין המוסלמי ולמהגרים. כן. תראה, באירופה יש... ריאקציה להגירה המוסלמית. נכון. חד וחלק. היום אנחנו מדברים רק על זה. ההגירה המוסלמית וההתיישבות המוסלמית, ההתבססות המוסלמית, איך בא לידי ביטוי. קודם ציינת על המסגדים, אז אמרתי שעדיין לא, כי בתחילת הדרך הם יסבו את המסגדים. אבל היום כן. היום כן. אני יכול לתת גם דוגמה על מדינה רחוקה שהייתה מזוהה עם מתן אישורי כניסה והתיישבות ופיקוח עליהם למוסלמים, וזאת יפן. היום בטוקיו יש 36 מסגדים. מה אמרת בטוקיו? שמעת את הדבר הזה? שאני מכיר אותה מצוין? ואני מכיר אותה יותר טוב. כן, אני מניח. מטורף. 36 מסגדים? הובלתי קבוצה לפני 3 שנים של מוסלמים. וביום שישי הם אומרים, אנחנו רוצים ללכת למסגד. אני, בתור אחד שמתעסק באסלאם, בכל העולם, לא ידעתי שיש בהיחווה. מדהים, אני מכיר את טוקיו. וזה פשוט אימם אותי, הראו לי. אני רוצה להגדיל את המהממות, בסדר? את הנדהמות. מי שמכיר את יפניות ואת יפן, יודע כמה זו מדינה מאחרונות המדינות בעולם, שהיא נקרא לזה מונוליטית. נכון. תרבות מדהימה, אין ביופייה ועומקה בהיסטוריה שלה, והיא נשמרת והיא עוברת מדור לדור, והיא לא אוהבת זרים. כלומר, תיירים, בסדר, לא, תיירים היחס. אבל לא להישאר שם. ואתה מספר לי שהאסלאם קנה שליטה. יש שם בעיה של עבודה. עבודה זרה, לא, עבודה זרה. מחסור בכוח אדם. כשאני התחלתי לעבוד ביפן, היו שם 133 מיליון.
זה היה פחות או יותר ב-2004-2005. היום אנחנו על 122, 123. אני יודע שזה יורד זה ופוחת. פשוט יורד. טוב, בוא נחזור אבל לאירופה. בוא נחזור לאירופה. רגע, אני רוצה להתמקד במשהו, זמננו מטבעו אוזל. אישית אני, בהכירי את הדברים כמתבונן, כנחשף, וקצת את המחקר בעניין, אני מצפה כל הזמן לריאקציה אירופית. ועל הריאקציה האירופית אני רוצה להעלות שתי אפשרויות. אחד, אבקואציה, סליחה, איך נתרגם? פינוי, גירוש, וריאקציה שנייה, אני לא רוצה להשתמש במילים מלחמת אזרחים, אז הנה, לא אמרתי, אבל אני חושב שזה יכול לקרות שם. מקרון אמר את זה לפני 3 ימים. מקרון אמר שיכול להיות שאם הימין ייקח, אז יש סיכוי גדול למלחמת אזרחים בצרפת. רגע, הוא מתכוון למלחמת אזרחים בין הימין לשמאל בצרפת? אני שואל אותך. כן, בטח. ולא מול המהגרים המוסלמים? כן, אבל הוא בעצם מתמם במידה רבה, משום שקיימת מלחמת אזרחים גם היום בצרפת. בכל הערים הגדולות, משטרה לא נכנסת לשליש משטח הערים האלה. מוסלמים? מוסלמים. לא נכנסת? לא נכנסת. כל המהומות שהיו של פועלי ההשפעה, של החקלאים, הכל הם בפנים, מנצלים כל הזדמנות להיכנס לעימותים עם השלטון. זה חלק מטווח, בעצם מהתוכנית. התוכנית הייתה תוכנית של הקמת אגודות הצדקה, השתלבות בפוליטיקה המקומית, הליכה לבחירות מקומיות. היום באנגליה יש בערך 26 ערים שראש העיר שלהם הוא מוסלמי. כמה? 26, אם אני לא טועה. מהן 13 ערים גדולות. גם לונדון. רגע, לונדון היה ראש מוסלמי. לונדון, לידס, לא יודע. אבל לא יודעת, המון, יש לי את הרשימה פה באיזה מקום. באנגליה 26 ערים? כן, משהו כזה. יש לי את הרשימה באיזה מקום. עכשיו תגיד לי, עזוב את הרשימה, זה הפרטים, אני לא רוצה... הנה, אתה רואה את הרשימה? זאת הרשימה. וואו, אלו ערים. טוב, תשאיר לי את זה, סתם. רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו. ראשי העיר האלה, הם מוסלמיסיסטים, או הם התאנגלזו, ועכשיו הם בריטים, או הם ממוצא, כמו ההודי שהראש הממשלה, תראה, כמו ראש הממשלה. רגע, הוא היה... שהוא פקיסטני, הוא סוני, אבל... הוא לא היה הודי? הוא הודי, כן, אבל מוסלמי. פקיסטני והודי כדוע זה לא? בסדר, אבל מוסלמי עדיין. מוסלמי. כן. וזה לא הפריע לבריטים. ראש ממשלת סקוטלנד שנבחר, נכון. נכנס ללשכה שלו, ביום הראשון שהוא נכנס הביא את הצוות שלו, ועשו את הפתיחה, עשו תפילת הודיה. וזה צולם, אבל הוא התפטר עכשיו. איך אתה מסביר... אגב, הוא נשוי לפלסטינית מעזה. נכון, ולכן הוא כל הזמן נגדנו. כל הזמן נגדנו. הבנתי. אבל סקוטלנד מסורתית נגדנו. נכון, אבל פה יש עוד גורם, אשתו. אבל ראש ממשלת אנגליה, המוסלם, היה בדנו כל הזמן. אני טועה או אני צוחק? עד שהכניס שם את הזרם המקביל לו, במפלגה השמרנית, שנוטה יותר שמאלה במדיניות כלפי המזרח התיכון. עם שר החוץ החדש, שירש את שרת החוץ שהייתה נשואה ליהודי והייתה ציונית. טוב. אבל תשמע, ההשתלבות של האוכלוסייה המוסלמית הייתה מאוד מתוכננת. היא על ללכת לבחירות ברשויות הקטנות, במחוזות, ברשויות הערים, להכניס רגל, ולאט לאט הם השתלטו על ערים שלמות ברחבי אירופה. יש כמה וכמה ערים היום שיש בהן רוב מוסלמי, מאלמו, בהולנד יש. מאלמו ידוע, כן. כן. לונדון, הרי גם יש עוד סיבה שהנסיגה של התושבים הנוצרים מהדת הותירה כנסיות מיותמות, שבעצם הפכו לנכס נדל"ני. הם משתלטים על הכנסיות? אז אני אספר לך אנקדוטה כזאת. לפני 10 שנים, המלך של היום באנגליה, בצפון לונדון נמכרה כנסייה כנכס נדל"ן. אחת מאגודות הצדקה המוסלמיות הגישה באמצעות מתווך יהודי דווקא, הצעה לרכישת הכנסייה, ואמרו שהם לא ישנו את האופי של הכנסייה.
ופתחו שם גן ילדים ואיזה 3 כיתות, גן ילדים וגן חובה. וזה עבד במשך שנה לכל האוכלוסייה, לא משנה מהמוצא האתני שלה. וזה החזיק שנה, לא הסירו את מגדל הפעמונים, רק את הצלב הסירו, את הסממנים הנוצריים בתוך הכנסייה הסירו, וזה התקיים, חילקו את זה לחדרים, ובמשך שנה זה התקיים, בסוף השנה הודיעו שזה מפסיק להתקיים, והם העבירו את זה והפכו את זה למסגד. מי חנך את המסגד הזה? הנסיך צ'ארלס, שחתך עם מספריים סרט ירוק. זה אחד הדברים המדהימים שאי אפשר להבין אותם. רגע, הוא בכלל ראש הדת האנגליקנית. לא, אז עכשיו הוא ראש הדת האנגליקנית, אבל קודם הוא היה נסיך. אבל הוא ידע שהוא הולך עוד רגע להיות ראש הדת האנגליקנית, מה פירוש? זאת, תקרא לזה, לא יודע, קורא לזה תמימות, ככה אני מרחם עליהם. או יצרי התאבדות של האירופיות. אני רוצה לחזור לנקודה שלדעתי לא קיבלתי מענה עליה, ואני אתפול על זה עוד נקודה. האם הולכת להיות שם אבקואציה, פינוי, גירוש של מוסלמים, כאשר עוד ועוד ועוד מהומות, מאבקים, שריפת רבעים שלמים, כל הדברים שאנחנו רואים יותר בצרפת? לא, לדעתי אנחנו במסלול ישיר לאלימות. כי זאת גם התוכנית שלהם. לבסס את הכוח שלהם, לבסס את הכוח הפוליטי שלהם, להתבסס מנהלית וכספית, ואז לצאת לרחובות בצורה מאורגנת, עם חוליות רדומות. כולם מדברים על זה, שיש להם חוליות רדומות שמה. לא מדברים כבר על מאז פירוק דאעש וההתפצלות של הפעילים של דאעש שבאו מאירופה והם חוזרים חזרה לאירופה כחוליות טרור רדומות שבהינתן האות הם יקומו לתחייה. מדברים על, הם מצוינים בדברים האלה. הארגון שלהם יוצא מן הכלל טוב. תראה, אנחנו רואים טוב. אנחנו רואים גם אצלנו כמה הארגון שלהם טוב. כמה היגיון יש בו, כמה דרכי פעולה יש בו, כמה תכנון יש בו. התוכנית הזאת מתוכננת. זה תוכנית של השתלטות על אדמת העולם לצורך דתי. וזה חד וחלק. אנחנו בדרך סמואל הנטינגטון אמר, קרא לזה. מלחמת הציביליזציות. כן. והוא קרא לזה, ויצא לי לשמוע הרבה הרצאות שלו, והרבה הרצאות של פרופסור ברנרד לואיס, ושל מורי ורבי פרופסור משה שרון, שמדברים על הדברים האלה כבר מעל 30 שנה. טוב, עכשיו שמע. לי יש איזשהו חלום, נקרא לזה, או תחושה, שפה הולך, ואתה זזת מזה פעמיים הצידה, אני אעלה את זה עוד פעם אחת, שהולכת להיות כאן מלחמה של ממש, לא מלחמת תרבות טקטונית, אז אני לא שמעתי. לא, תהיה מלחמה אלימה. כלומר? יבוא נשק שנאגר. לא, אתה מדבר על המוסלמים, אני רוצה לדעת מה האירופים. למשל, עליית הימין, כלומר, האם יש נסיוב הגנה לאירופים, האם הם התעוררו בסוף? תראה, באיטליה זה קרה. כי באיטליה היה נשיא יוצא מן הכלל שהבין את הבעיה, ברלוסקוני, ועצר, הוא ירה בהם בים, הטביע אותם, את כל הסירות האלה. אז אני לא קורא לרצח עם, חס וחלילה, אבל צריך להילחם על מי שבא לקחת ממך. מה צריך? אתה יודע, אני חזרתי עכשיו ממקום נורא נחמד. טיטו, שהוא יוגוסלביה, שהיה ראש הפרטיזנים, אבא שלי היה מאוד קרוב אליו, אמר, כשהוא גירש את הנאצים ממונטנגרו, שזה היה המקום האחרון שהם, הוא אמר, את שלהם אנחנו לא רוצים, את שלנו לא ניתן. וזה בדיוק מה שאירופה לא עושה. אז היא נתנה להם. הימין שהיום מתחזק באירופה, היום יום הבחירות, יכול להיות שנראה עליית ימין, אנחנו נראה את זה גם בבלגיה. בפרלמנט האירופי ראינו את עליית הימין. באנגליה אנחנו יודעים מה קורה, באיטליה כבר קרה. נכון. אתה חושב שזו תחילת ההתגוננות, תחילת התגובה, ועוד רגע אכן מלחמה, ואני חוזר ושואל אותך, זה שהם יבואו איתם נשק... זה יכול לבוא לכדי עימות אלים, בהחלט, לא ביוזמה אירופאית. איך הם יעשו את זה? תראה, יש להם לפי החוק, את כל האזרחים הבלתי חוקיים שיושבים על האדמה שלהם, הם יכולים לגרש. והם לא עושים את זה. אבל לא תהיה להם ברירה. תראה, איך אמר ברדלה, שהולך לקחת שם את הבחירות עכשיו, כנראה עם מרי לפן.
הוא קורא לכל מיני צעדים, גם לפיקוח על הכניסה, גם לגירוש, גם לאי העסקת אזרחים בעלי אזרחות כפולה במקומות אסטרטגיים בצרפת. אתה מבין איזה חדירה יש במודיעין? אתה יודע איזה חדירה יש למודיעין באמריקה של מוסלמים? זה מטורף. אנשים בתפקידי מפתח, יושבים שם מוסלמים עם דעות מאוד קיצוניות, ואני לא מדבר על חברות הקונגרס, אני מדבר על תפקידים אופרטיביים במודיעין האמריקאי. וואו. זה פשוט חדירה שאנחנו לא מבינים אותה. אנחנו כבר שומעים התבטאות שלו נגד מדינה פלסטינית. הוא משווה אותה, אין הצדקה להקים מדינה פלסטינית כי היא ארגון טרור, כי זאת מדינת טרור. זה הפוך, הם היו קרוב לניאו-נאצים. הם שינו לחלוטין את הגישה טוב. שלהם. אני... זה הולך להיות מאבק מאוד חזק באירופה, בעיקר במדינות המפתח. זה מדינות סקנדינביה שנחשבות באסלאם כחלשות. מדינות כמו אנגליה, בריטניה, צרפת זה אופרה אחרת. ספרד זה... טוב, ספרד, זה פשוט... כל הזמן האסלאם הוא מתחת לפני השטח. אבל לא, הוא כבר לא מתחת לפני השטח, הוא עם מסגדים ענקיים, כן. הוא עם תהלוכות, אוקיי. עם כינוסים ענקיים במסגדים. עלי משפט אחרון, תהיה תגובה האחרונה שלך, ולהיום בזאת יתאמו דברינו. שמע, אני בכל זאת יהודי, ואני נקרא לזה יהדות, זה עולמי. אז אני רוצה גם על הבעיה הזו להתייחס מנקודת מבט יהודית. בעצם זה טוב לנו שתבוא הריאקציה הימינית, ככל שאני יכול להסתייג מזרמים ימיניים באירופה. טוב לנו הדבר, לא כן? טוב לנו, אבל אנחנו צריכים להיות חכמים. אנחנו לא צריכים לקפוץ על העגלה, אנחנו צריכים לתאם. תשמע, לאורך כל השנים, אני מודע לזה. מה זה? רגע, אני אגיד. לאורך כל השנים, המנהיגות שלנו העבירה את המידעים האלה. אני יודע את זה. העבירה עליהם. לכל מדינות, לרוב מדינות העולם, גם באירופה, אבל גם למדינות, למשל, בעקבות הפיגועים בארגנטינה, למדינות דרום אמריקה, לארצות הברית. לא לקחו אותם ברצינות, אף אחד. חשבו שזה מנובר פוליטי. והיום? היום אנחנו צריכים להיות מאוד חכמים. אנחנו צריכים להקים איזשהו גוף שיתעסק עם העניין הזה, ינהל מגעים, יעביר מידעים, ימליץ על דרכי פעולה, ובעצם נהיה שותפים לכל המהלך הזה, לחידוש התרבות המערבית. ירון אלקלעי, אני לא יודע להחליט אם זה היה רעיון אופטימי או פסימי, ויכול להיות ששניהם כאחד. תודה רבה לך, חן. תודה. תודה לכם שהייתם איתנו, ואני שב ומזמין אתכם לתמוך בנו. מתחת לנגן, תלחצו, יהיה לכם קישור. תודה, שלום ולהתראות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.